שלום, שמי רמי מערוץ תומנות. בסרטון הזה אנחנו נציג את דמותו של בנימין זאב הרצל כפי שהוא באמת היה, יהודי אדוק ומאמין, ולא בדרך שבה הציגו אותו בשנים האחרונות, כמישהו שהוא ספק יהודי וגרמני בתרבותו ומהותו. אנחנו נעשה את זה על ידי הצגת שלושה דברים. דבר ראשון, ילדותו של הרצל, דבר שני, האידיאולוגיה שלו, ודבר שלישי, פועלו. חשוב לפני כן לומר שכל מה שאנחנו אומרים בסרטון הזה מבוסס על מחקרו של דוקטור יצחק וייס, המוצג בספר הרצל קריאה חדשה, והשאיר למטה קישור לספר. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, ילדותו של הרצל. הרצל גדל בבית שהיה בית ועד לחכמים. סבא שלו היה רב, והרב הגדול, יהודה אלקלעי, היה מתארח בביתו. למעשה זה הבית שרבנים באים אליו. הרצל למד בבית ספר יהודי דתי. הוא הצטיין בלימודי יהדות והצטיין בלימודי עברית. ביומן שלו אפשר לראות כמה הוא משתמש בביטויים יהודיים, בביטויים מסורתיים ביידיש, כמה הוא אומר את המילה אלוהים ומדבר אל אלוהים, כמה הוא מאמין במשה רבנו ומעריץ אותו ורוצה לחקות אותו בהצלת עם ישראל. ובדרך הזאת אפשר לראות שכבר בילדות שלו הוא ספג את היהדות לתוכו. דבר שני, זו האידיאולוגיה של הרצל. האידיאולוגיה שלו משתקפת בשני ספרים שהוא כתב. הספר הראשון, המדינה היהודית, והספר השני, ארץ ישנה חדשה, אלט נוילנד. למעשה הספר המדינה היהודית תורגם לא נכון לשם מדינת היהודים. הוא כתב את הספר ב-1896, וכבר מלכתחילה הספר עורר סערה בעולם היהודי. סערה חיובית כמובן. התרגום המדינת היהודים לא נכון כי הוא לא משקף את הרצון של הרצל ליצור מדינה יהודית במהותה. למעשה הוא חשב במונחים יהודים, חשב במונחי היהדות עצמם, ואפשר לראות את זה במאמרים שהוא כתב, בהרצאות שלו, וכמה חשוב לשמור על האופי היהודי. דבר שלישי זה פועלו של הרצל. כבר מלכתחילה ב-1896 הרצל יצר קונגרסים, הרצאות, נאומים ובעיקר מהלכים דיפלומטיים גדולים. המטרה הראשית שלו הייתה להקים מדינה יהודית אך ורק בארץ ישראל ולא שום מקום אחר. למעשה פרשת אוגנדה הייתה קלף מיקוח דיפלומטי מאוד חכם שלו במשא ומתן כדי להקים מדינה יהודית בארץ ישראל. הוא התנגד לאמנציפציה, התנגד למדינה יהודית בארגנטינה ובכל מקום אחר. הוא פגש קיסרים ואת הסולטן עבדול חמיד השני של האימפריה העות'מאנית כדי להקים, כפי שהוא קרא לו, כתם שמן בארץ, מקום שממנו מתחיל מעט לאט לבנות מדינה יהודית גדולה יותר ויותר. ובשלושת הדברים האלה, ילדותו, האידיאולוגיה שלו ופועלו, אנחנו יכולים לראות כמה היהדות ספוגה בו. ולמעשה, אם הדברים האלה לא מספיקים לכם, ואם קריאת הספר לא מספיקה, תחשוב על זה מבחינה הגיונית. האם יכול להיות שאדם ישקיע את כל כולו כדי להקים מדינה יהודית והוא לא באמת יהודי במהותו? זה לא הגיוני. לכן לסיכום, חשוב לדעת, הרצל הוא אדם יהודי במהותו. תודה רבה.